הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. שלום לכולם, איתכם אורי לשמן בתוכניתנו בין השורות, בין הצלילים, שיתוף פעולה בין הרדיו הבינתחומי של המרכז הבינתחומי ואתר האינטרנט Pick a Music, המוזיקה שתעשה לי את היום. והיום אנחנו נעסוק באחד השירים האהובים ביותר בזמר העברי המוקדם, וזה השיר לילה לילה. כתב אותו נתן אלתרמן והלחין אותו מרדכי זעירה. זה שיר שאוהבים מאוד לשיר אותו בשירה בציבור, וכששרים אותו בשירה בציבור, המילים תמיד מתשתשות קצת. אי אפשר לראות את ההתפתחות של העלילה בשיר הזה, והשירה בכיף ביחד, כמו ששרים בשירה וציבור, מכסה על מילים לגמרי לא פשוטות שיש בשיר הכל כך אהוב הזה. הנה, בוא נסתכל טיפה בתוך המילים. הבית הראשון אומר כך, לילה לילה, הרוח עוברת, לילה לילה, הומה צמרת, לילה לילה, כוכב מזמר, יש גם כוכב מזמר, נומי נומי, קבי את הנר. עד פה הכל יוצא מן הכלל בסדר. בית שני, לילה לילה, עצמי את עינייך, לילה לילה, בדרך אלייך, לילה לילה, רחבו חמושים, נומי נומי, שלושה פרשים. אף אחד לא מבין מאיפה הגיעו, out of the blue, שלושת הפרשים האלה פתאום לשיר. ואז מגיע הבית השלישי, וכמו בהרבה מאוד שירים בזמר העברי, יש את מוטיב הבית השלישי, פתאום איזה משהו שחור, איזה פצצה שמוטלת לתוך השיר, והבית הזה אומר כך, לילה לילה אחד היה טרף, זאת אומרת אחד הפרשים חיות טרפו אותו, לילה לילה שני מת בחרב, דקרו אותו בחרב, הרגו אותו גם, לילה לילה וזה שנותר נומי נומי את שמך לא זכר, זאת אומרת שה... פרש האחרון היה בכזאת טראומה ממה שקרה, שהוא בכלל שכח את כל העניין, שכח את הבחורה הזאת שהוא בדרך אליה, וחזר אחורה. והבית האחרון אומר, לילה לילה הרוח גוברת, לילה לילה הומה צמרת, לילה לילה רק את מחכה, נומי נומי הדרך ריקה. שיר מאוד מאוד אפל בעצם. ומרדכי זעירה הלחין אותו בצורה מאוד רכה, כמין שיר ערס נחמד כזה. ואנחנו נשמע אותו עכשיו יחד עם מאי ישראלי לשמן. שמך לא זכר
איך לא זכה לילה לילה הרוח גוברת לילה לילה המעצמרת לילה לילה רק את מחכה תודה רבה למה ישראלי לשמן, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה של בין השורות, בין הצלילים.